מילינו את זה בנובמבר, למטה, משתתפים בזה. אני לא גמרתי את השבוע, שאני, מה שקורה, האווירה שלהם מאוד חמה. מפסיקים בבוקר שעה, בצהריים שעה ושעה, וזה הכל שבתות אתם משחקים. על כל קומה יש לך שליטה. למשל פה יש לך שליטה על הקומה הזו. אז לפתוח את המים. כן. הקומה הזו, הקומה למעלה יש לך שליטה, אני לא מפסיקה בכלל. יעל יש לה רדיאטור בחדר, שהיא רוצה, כי רק היא פה. בשבתות אנחנו, כן, במזגן, רגע יש מזגנים בעלייה כאן. לפעמים משתמשים במזגנים ויש גם מזגנים בסלון. מזגן בסלון. אנחנו משלבים לפעמים. אבל בקיץ הכי חשוב המזגן בעלייה. כן, בטח חם שם. אנחנו יכולים לחסוך בהסקה, לעשות מזגן בחורף, כי אני לא רוצה את שני הקומות האלה. ברגע שאני מעסיקה את שני הקומות האלה כל הבית, זה עובד. לא צריך. אז גם אם יעל פה ומסתובבת פה, זה חם.